אזרחי ישראל היקרים, אתמול לפני כניסת השבת השגנו הישג היסטורי למדינת ישראל. אחרי משא ומתן ישיר בין ישראל לבנון, בתיווכה של ארצות הברית, הגענו למסגרת הבנות שמאפשרת לנו להתקדם לסיום הסכסוך, בעזרת השם גם להגיע בהמשך להסכם שלום בין שתי המדינות. במסגרת ההבנות, ארצות הברית ולבנון הכירו בזכותה של ישראל לשמור על רצועת ביטחון בתוך לבנון, כל עוד הדבר נדרש לביטחוננו. אנחנו נמשיך להחזיק בה עד שחיזבאללה ויתר ארגוני הטרור יפורקו מנשקם, עד שלא ישקף עוד איום על ישראל מצד לבנון. אני רוצה שתדעו, זוהי מכה גדולה לאיראן ולחיזבאללה. איראן שניסתה לכפות עלינו נסיגה מדרום לבנון. אתם שמעתם את הדרישות האלה כל הזמן, ושמעתם גם את האכזבה שלהם, את הביקורת שלהם על ההסכם, שלהם ושל חיזבאללה. אני עמדתי על האינטרסים החיוניים שלנו, והתנגדתי לרעיון הזה שיכפו עלינו נסיגה בתוקף. ולבנון, ישראל וארצות הברית בעצם אומרות לאיראן, זה לא עניינכם. אין לכם שום מעמד כאן. אין לכם שום מעורבות ושום תפקיד, לא לכם, לא לחיזבאללה, לא לשום ארגון טרור. ישראל ולבנון הסכימו על שני אזורים סמוכים לקו הצהוב, שהומלצו על ידי צה"ל, שבהם יהיה פיילוט של פירוק חיזבאללה והעברת השטח לשליטת צבא לבנון. אני אראה לכם את זה על המפה. השחור זה הגבול הבינלאומי שלנו עם לבנון. הצהוב זה קו הביטחון, או יותר נכון קו אזור הביטחון, וכאן יש תוספת קטנה שעשינו בשבועות האחרונים. איפה הם אזורי הפיילוט שאנחנו מדברים עליהם? הראשון פה, לגמרי מחוץ לאזור הביטחון, והשני, תוספת שמעבר לאזור הביטחון המקורי שלנו, שצה"ל אומר שהיא לא חיונית מבחינה מבצעית, בעצם יצא משם. אלה שני אזורי הפיילוט. זאת אומרת, ישראל נשארת באזור הצהוב, הביטחון, ששומר עלינו. וזה הישג עצום, עצום. כי מה הם ניסו? ניסו להוציא אותנו משם. בכל מיני אמצעים, בכל מיני לחצים, זה כמובן לא קרה. אני מודה לנשיא טראמפ ולמזכיר המדינה רוביו על המעורבות שלהם והתרומה שלהם להשגת ההבנות הללו. אני מודה לממשלת לבנון ולעם בלבנון, הם גילו אומץ רב. אני מודה לשגריר ישראל בארצות הברית, יחיאל לייטר והצוות שלנו, הם ייצגו נאמנה את ישראל בשיחות. אנחנו שוברים כאן את ציר הטרור האיראני, אבל אנחנו גם שוברים את הציר המדיני האיראני. הצלחנו להגיע למסגרת ההבנות הללו מסיבה פשוטה, כי הקינו קשות את חיזבאללה. וחיזבאללה, שציפה לסיוע של איראן, לא קיבל אותה, לא קיבל את הסיוע הזה, כי הקינו קשות את איראן. ואת כל זה עשינו בזכות הגבורה הנפלאה של לוחמינו, וגם בזכות ההחלטות המושכלות והאמיצות שקיבלנו. אני רוצה להזכיר לכם מה היה בלבנון. לחיזבאללה היו 150,000 טילים ורקטות. ואנחנו חיסלנו כ-90% מהמאגר העצום הזה. אנחנו הדמנו אותם בביפרים, חיסלנו את נסראללה, חיסלנו את מפקדי כוח רדואן. רק בשבועיים האחרונים חיסלנו למעלה מ-200 מחבלים, ובתחילת המלחמה למעלה מ-9,000 מחבלי חיזבאללה. השתלטנו על הבופור, ואנחנו נשארים בבופור. השתלטנו על רכס אל-עיטר, על בן ג'בל, הם בשליטתנו. אנחנו מחסלים את תשתיות הטרור שלהם בכל המרחב, כל האזור הצהוב הזה, אנחנו פשוט מחסלים את תשתיות הטרור. יש שם בונקרים, יש שם מנהרות, יש שם כפרי טרור, אנחנו מחסלים את הכל. עכשיו עוד לא סיימנו, יש לנו עוד עבודה לעשות, בעיקר מול הבעיה העולמית של רחפני הנפץ, וגם בזה אנחנו נהיה הראשונים בעולם שנביא לפתרון. אבל מה שברור זה דבר אחד, יש פה הישג היסטורי. בהסכם הזה מחזק את ישראל ולבנון, והוא מחליש את איראן וחיזבאללה. ובעזרת השם, זה סימן לבאות. אנחנו נמשיך לעשות את כל הדרוש כדי להשיב את הביטחון לתושבי הצפון. בדיוק כפי שעשינו בהצלחה בדרום, עשינו את זה, שוב, בזכות גבורת הלוחמים והמפקדים, וגם בזכות העמידה האיתנה שלכם, תושבי הצפון.
ואנחנו מביאים לכם לא רק את הסיוע הביטחוני, אלא גם למעלה מ-20 מיליארד שקל להחזרת השגשוג לצפון. זה מה שאני רוצה לראות. גבול שקט בינינו לבין לבנון, גבול של שלום, ובצפון אני רוצה לראות ביטחון, שלום ושגשוג. ומה שקרה בדרום, שמשגשג כרגע בעוטף עזה, יקרה גם בצפון. זה היעד שלי, בעזרתכם, בעזרת השם, אנחנו נשיג אותו.